בתור התחלה, בשורה חיובית, היו אנשים שהתלוננו על זה שאין להם רישיון למטלאב. אז יוסי בן ציון ביקש ממני להודיעכם שהמחלקה תסדר לכם רישיון למטלאב. הוא לא כתב לי פרטים, אני לא יודע עדיין איך בדיוק זה התבצע, אבל המחלקה כנראה קנתה רישיון מטלאב בשבילכם, ויסדרו לכם. התקציב עלה השנה משהו כזה? מה? התקציב עלה השנה? קשה להאמין, מצד שני יכול להיות שזה לא הוצאה כל כך גדולה, בהינתן צריכת המטלאב המטורפת של המחלקה בכל מקרה. אוקיי, האם יש איזה טענות, מענות, בעיות וקושיות ביחס לקורס כפי שהוא עד עכשיו? זאת אומרת, בואו, האם יש איזה בעיה אקוטית שאני צריך לדעת עליה? שאלה. מה? יש לי שאלה. כן. לגבי תרגלי בית בזוגות או בלבד? כן. מה אז... עושים? לבד, זוגות. לא, אז אוקיי, אני חשבתי שהמתרגל העביר לכם את זה. אני, יש פה שני דברים. מצד אחד, אני אשמח לחסוך לכם את הבלבול מוח של לעשות את תרגילי בית לבד. זאת אומרת, אשמח לאפשר לכם לעשות אותם בזוגות. מצד שני, יש, כשעושים אנשים בזוגות, אז יש את התופעה הידועה שבעצם רק אחד עושה והשני לא עושה. עכשיו, אם הייתי יכול לעשות מבחן בסוף הקורס, החרשתי, אבל בהחלט יכול להיות שאני לא יוכל לעשות מבחן בסוף הקורס. לכן מה שאני אמרתי זה שאפשר להגיש את תרגילי הבית בזוגות, אבל לא מגישים זוג אחד פעמיים, כדי למנוע תופעת השמור לי ושמור לך. כל זוג יכול להגיש רק פעם אחת, אז אתם יכולים לעשות את חצי מהעבודה, אבל לא בלי לחלק אותה. אוקיי, טוב, אז נחזור לענייננו. אנחנו נמצאים היום בהרצאה מספר 2, ובהרצאה הקודמת אנחנו דיברנו, סליחה, אוקיי, אוקיי. בהרצאה הקודמת אנחנו דיברנו על פתרון של מערכת ליניארית, שזו מערכת מהסוג A מטריצה כפול X וקטור שווה B וקטור, נותנים לנו את A ואת B, ואנחנו צריכים למצוא את X. הראינו איך עושים את הדירוג בשיטת גאוס, בשיטת LU, מה שאתם לא רוצים, אתם בטח כבר מבינים בזה יותר טוב ממני בשלב הזה של החיים. ואמרנו שהבעיות מתחילות כאשר עברי האלכסון של המטריצה הם מאוד מאוד קטנים. כי בכל מקרה אני צריך לחלק איכשהו בעברי האלכסון, וכשאני מחלק בעברי האלכסון, אני מקבל חילוק במספרים מאוד קטנים, ויוצאות לי טעויות מאוד גדולות. אז היום, זאת בעיה שכיחה, זאת בעיה שפוגשים אותה לא פעם, היום אנחנו נשקיע קצת בלשאול את עצמנו מה באמת קורה במקרים האלה, ואיך מקבלים איזה שהם רמזים או פתרונות, כן, מיד נסביר, לבעיות שאנחנו פוגשים במקרים כאלה. אוקיי, האם עד כאן מובן? אוקיי, שתיקה כהודעה. טוב, אז כמובן שכפי שאתם למדתם באלגברה ליניארית, הצרות קורות כשהמטריצה היא סינגולרית, או במקרים הנומריים, בדרך כלל זה מצב שבו המטריצה אולי היא לא סינגולרית, אבל קרובה להיות סינגולרית. ברגע שהיא קרובה להיות סינגולרית, יש איזשהו איבר מאוד מאוד קטן, אם אני מחלק בו אני מקבל מספר ענק, ואם אני מכפיל בו אז אני מכניס המון המון טעויות, או לא, לפעמים האיבר הזה הוא חשוב, אז היום אנחנו נדון בעניין הזה. אוקיי, כדי לדון בעניין הזה, בואו נסתכל על אותה משוואה שרצינו לפתור עד עכשיו, המשוואה הזאת, A כפול X שווה ל-B, בתור מיפוי מ-X ל-B. כן? כדי להיות קונקרטיים, בואו נחשוב על המקרה שבו המטריצה היא 3 על 3. כן? אז X הוא וקטור 3 על 3, שאני יכול להסתכל על זה בתור ציר X, קורדינטות X, Y, Z של נקודה, ו-B היא גם כן וקטור 3, שאני יכול להסתכל גם עליו בתור קורדינטות X, Y, Z של נקודה. עד כאן בסדר? אז אני יכול לחשוב על מרחב X, הנה מרחב X, כן? אני קורא לזה X עכשיו, אז זה לא ה-X הזה, זה X, כן? X, Y, Z של מרחב X, ועל
x, y, z של מרחב b. רגע, סליחה, התבלבלתי. מזמן כבר לא לימדתי. זה y וזה x, זה y וזה x. בסדר? וזה זה כמובן, מה עשיתי? אוקיי. אז שוב, תחשבו על זה ככה. המטריצה A עומדת ככה במקום, היא מטריצה קבועה. אני מכניס לווקטור x, היא אוכלת אותו ומוציאה וקטור b. כן? זאת אומרת, המטריצה הזאת יכולה להיראות כמיפוי, כל מטריצה A היא בעצם מיפוי ממרחב x למרחב b. עד כאן בסדר? עכשיו, שוו בנפשכם שקרה המקרה הנורא, ו-A שפועלת על 0, 0, 1 שווה ל-0. מה זה אומר? שהיא לא הפיכה. מה? נכון, ברור, אבל מבחינת המטריצה כמיפוי ממרחב למרחב, מה זה אומר לנו? היא הורסת את בי מה לך לא. זה אומר שכל וקטור של בי, של x, סליחה, שמקביל לציר z, זאת אומרת שיש לו רק רכיב z, המטריצה תמפה אותו למה? אפס. ראשית הצירים. לראשית הצירים, מצוין. אז זאת אומרת, יש לי פה אזור, כן? כל וקטור b, כל וקטור x שהוא בכיוון z, יתמפה לראשית הצירים ולא נראה אותו. כן? לדבר הזה קוראים, עכשיו, בעיקרון היה יכול להיות ש-a גם ימפה את x לראשית הצירים או את y לראשית הצירים. בסך הכל מספר הממדים הכולל ש-a ממפה לראשית הצירים נקרא הנליטי של המטריצה הזאת. אני יכול להסביר את זה שוב, את מה שכתבת עם ה-a כפול 0, 0, 1 שווה 0? נניח ש-a כפול 0, 0, 1 שווה 0. עד כאן אתה איתי? אוקיי. במקרה כזה, a ממפה כל וקטור 0, 0, 5, גם כן הוא ממפה אותו ל-0, נכון? זה לא משנה אם זה 1 או 5, המיפוי הזה הוא ליניארי, כן? את כל הוקטורים שבמרחב x, מצביעים במרחב x מצביעים לכיוון z, הוקטור a ימפה ל-0. ולזה אני אקרא, אני אגיד שאנליטי היא 1 אם הוקטור a ממפה ל-0 אך ורק ציר, בציר 1 במרחב x. אם הוא ימפה גם את כיוון y ל-0, אז אני אגיד שאנליטי היא 2 וכן הלאה וכן הלאה. נדב, זה כאילו פשוט המימד של המרחב כאילו שפשוט שולח את כולם לאפס? זה מימד המרחב ב-X ש-A כן. שולח אותו לאפס. מצוין. כן. בדיוק. ועכשיו בואו נמשיך הלאה, ונניח הרי אם אני רוצה להגיד לכם כל מה שהמטריצה A יודעת לעשות, אני צריך גם להגיד לכם מה המטריצה A עושה ל-0, 1, 0, ומה המטריצה A עושה ל-1, 0. כן? אז בואו נאמר שהמטריצה A, כשהיא עובדת על 0, 1, 0, היא שולחת אותו לנאמר 0, 1, 1, וכשהיא עובדת על 1, 0, 0, היא שולחת אותו ל-0, 0, 0, 1. כן? שאלה. איפה נמצאים כל הוקטורים במרחב B? הצלחתי למחוק את זה איכשהו. למישור המפורס לדשנה ביטורן. כן? איפה נמצאים כל הוקטורים במרחב B שהמטריצה A יכולה להגיע אליהם? על המישור המפורס לדשנה ביטורן. כן? אתם רואים מה קורה. A יכולה לשלוח אותי ממרחב X או ל-0, 1, 1 או ל-0, 0, 1. לכן, אני יכול תמיד לעשות קומבינציה ליניארית שתגיע לכל נקודה, באיפה? במישור, איזה מישור אנחנו... שנפרס על ידי שני הוקטורים האלה. שנפרס על ידי שני הוקטורים האלה, ואיזה מישור זה? YZ. YZ, מצוין. זאת אומרת, כל נקודה במישור YZ, אפשר להגיע אליה על ידי מכפלה של A בוקטורים X שאני אשים לו. כן? זאת אומרת, ולדבר הזה אני קורא
הרנק של המטריצה. אז הרנק של המטריצה הוא 2, כן? רנק זה התת מרחב ב-B, כן? לא להתבלבל. נליטי זה התת מרחב ב-A שהולך ל-0, ב-X שהולך ל-0, סליחה. רנק זה התת מרחב ב-B שאפשר לפרוס אותו, שאפשר להגיע אליו. So far so good? כן? עכשיו, כלל גדול אמרו בתורה, רנק ועוד נליטי שווה לממד של המטריצה. במקרה הזה, 1 ועוד 2 שווה 3, לא תאמין. כן? עד כאן הגדרות. לא אמרתי שום דבר, רק הגדרתי הגדרות. כל הסור מה זה הרנק? רנק, הממד של התת מרחב ב-X, שהמטריצה ממפה אותו ל-0, נליטי, הממד של המרחב ב-B, שהמטריצה פורסת אותו. עכשיו, בואו תעלו בדעתכם את המצב שבו, נאמר, אני רוצה לקחת וקטור, את הוקטור, לפתור את המשוואה, עכשיו תגידו לי אתם. מה יקרה אם אני אנסה לפתור את המשוואה A כפול X, A זה המטריצה הזאת שאמרתי, הגדרתי אותה פה, כן? A כפול X שווה ל-1, 2, 3. האם אני יכול לפתור את המשוואה, את הבעיה לי? לא, כי אי אפשר ליצור את זה מוקטורי הפתרון. כן? האם כולם מבינים את הטענה הפשוטה הזאת? אם אני רוצה לפתור את הבעיה הליניארית הזאת, אני לא אמצא שום X שפותר אותה. למה? כי אני לא יכול אף פעם להגיע אל המספר, אל האחד. זאת הבעיה שלי. שום וקטור במרחב X לא מתמפה לכיוון X של מרחב B. כן? לכן אני לא אצליח אף פעם לפתור את המשוואה הזאת, המשוואה הזאת אין פתרון. לעומת זאת, אם אני אקח את המשוואה A כפול X שווה ל-0.23, מה יהיה? יש פתרון. המשוואה הזאת אני יכול לפתור, לא זו בלבד שאני יכול לפתור, שימו לב, למשוואה הזאת יהיו אינסוף פתרונות. כן. כי אני יכול לצרף לכל X שהוא פתרון של המשוואה הזאת, אני יכול לצרף מספר קבוע כפול 0, 0, Z, וגם את המטריצה הזאת, A ישלח בדיוק את הוקטור הזה, כן, נקרא לו Y, AY, יהיה גם כן 0, 2, 3. למה? כי A שפועל על 0, 0, 1, שולח אותו ל-0. זאת אומרת, למטריצה, אם יש לי פורמלית עכשיו, אם אני מדבר על מקרה של מטריצה באמת, איך קוראים לזה, סינגולרית, אז ישנו אזור במרחב B ש-A לא יכול לפרוס אותו, לכן אם אני מבקש ממנו לפרוס את הדבר הזה, התשובה היא אין תשובה. אם אני לא מבקש ממנו לפרוס את זה, התשובה היא יש אינסוף תשובות, כי תמיד מותר לי להוסיף עוד איבר של הוקטור של הוקטור X ש-A שולח אותו ל-0. אוקיי? האם עד כאן כולם מבינים? יפה. עכשיו, אז זה בעצם קטע מההרצאה באלגברה ליניארית ששמעתם לפני שנתיים. עכשיו בואו נדבר על בעיות שפיזיקאים פוגשים כשהם עושים נומריקה. מה שקורה בנומריקה בדרך כלל לא תפגשו מטריצות סינגולריות, ככה סינגולריות עם תעודות, כן? סינגולריות לפי כל חוקי המשחק. למה? כי אתם חישבתם את האיברים של המטריצה A בצורה נומרית ועשיתם כל מיני קירובים. אין שום סיבה שהמטריצה שבאמת אתם תפגשו מטריצה סינגולרית ממש קשרה לפי כל הכללים. אגב, גם הפיזיקה עצמה בדרך כלל לא תפגשו, אם אתם נגיד עושים איזה סימולציה של דינמיקת זורמים
ואתם כותבים לעצמכם איזה מטריצה ונתחים את נקודת השבט שלה, אין שום סיבה שהמטריצה הזאת תהיה סינגולרית, או אלא אם כן היא במקרה שזה סימטריה שגורמת למשהו להיות אפס. דברים כאלה לא, בעיקרון מטריצות סינגולריות לא מופיעות באופן, בתארתם, לא בפיזיקה ובטח לא באנליזה נומרית. אבל מה כן יכול להיות? כן יכול להיות מצב שבו במקום התופעה של, כן? במקום התופעה של A כפול 0, 0, 1 שווה 0, כפי שעשיתי פה, יהיה מצב שבו A שפועלת על, על הוקטור 0, 0, 1, כן? תהיה שווה לאיזשהו אפסילון כפול 1, 1, 0. כן? שאפסילון מספר קטן. עכשיו, ברגע שהעברתי את היחס הזה, כן? והפכתי אותו ליחס הזה, אז המטריצה הפורמלית, אם תשאלו מתמטיקאים מהמחלקה למתמטיקה, הוא יגיד לכם שהמטריצה הזאת היא לא סינגולרית יותר. כן? אני יכול להגיע אל הוקטור X של, ה, של, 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 של המרחב B, על ידי זה שאני אכפול את המטריצה הזאת באיזשהו וקטור בכיוון זה. מה הבעיה? איפה הצרה? כן? אז מבחינה פורמלית כאילו פתרנו את כל הבעיות. הנה המטריצה לא סינגולרית, אבל כמובן שלא עשינו כלום. למה לא עשינו כלום? לא עשינו. כמובן שאנחנו עדיין בצרות. למה אנחנו עדיין בצרות? כי אני מניח שאפסילון הוא מספר קטן מאוד. מה זה אומר שאפסילון מספר קטן מאוד? זאת אומרת שאם אני ארצה עכשיו עוד פעם לפתור את הבעיה A כפול X שווה ל... מה עשיתי פה? 1, 2, 3. זה חייב אותי לקחת, קודם לא הייתי יכול להגיע אל האחד, כי הוקטור A מיפה את כל הוקטורים ממרחב X ל-0, אם הם בכיוון Z. אבל עכשיו מה שקורה, ש-A לוקח את הוקטור בכיוון Z, ולאן הוא ממפה אותו? לאיזשהו חץ, פצפון, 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 בגודל אפסילון, בכיוון XY. זאת אומרת, המיפוי שלי הוא לאיזשהו חץ, פצפון, בכיוון הזה. אוקיי? אז עכשיו, אם אני ארצה עכשיו לפרוס וקטור שהוא בכיוון X, את הוקטור הזה, וקטור בכיוון אחד בכיוון X, אני יכול לעשות את זה, ובתנאי שמה אני אעשה? תכפול במספר מאוד מאוד גדול. תכפול במספר מאוד מאוד גדול. זאת אומרת, אני לא אכתוב A 0, 0, 1, אני אכתוב A כפול 0, 0, משהו מסדר גודל של 1 חלקי אפסילון. מספר ענק. אני צריך לקחת וקטור ענק בכיוון X, בכיוון, במרחב Z בכיוון X, כדי שהוא ייתן לי משהו גמד בכיוון X. אבל אז אתם רואים כבר את הצרה. ברגע שאני אעשה את זה, אני אכפול את זה באמת בווקטור ענק בכיוון X, אז בגלל שהדבר הזה מתמפה ל-1, 1, 0, הוא ייתן לי גם את L ענק איפה? ב-Y. ב-Y. כדי לבטל את ההיטל הענק בכיוון Y. ב-Y יצא לי, אתם מבינים, ב-X יצא לי אחד, ב-Y יצא לי מיליון. בשביל לבטל את ההיטל הענק בכיוון Y, אני אצטרך לקחת את, את הוקטור הזה, כן? לקחת את הוקטור הזה ולכפול גם אותו במספר גדול ושלילי, שיבטל את הצרות שעשיתי לעצמי מהוקטור הראשון, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, זה לזה תגובת שרשרת, כן? אז זאת אומרת, מה שיקרה באמת זה שאני אצטרך לכתוב וקטורים ענקיים, והדבר הזה כמובן מכניס לי טעויות נומריות. למה הוא מכניס לי טעויות נומריות? כי ברגע שאני מחלק באפסילון, ששוב אמרתי לכם שעל הטעויות הנומריות עצמם אני אדבר רק בהמשך, כי משום הנוח להכניס את זה בהקשר של נגזרות, אבל ברגע שאני מכניס, מחלק במספרים מאוד קטנים, נכנסים לי טעויות עיגול, וכן, המחשב מתחיל להשתגע. אוקיי? כאשר, שוב אני אומר שהכלל הוא, שכאשר בערך אפסילון הולך כמו 10 במינוס 16, אם אנחנו עובדים בדאבל פרסיז'ן, כמו שהמחשבים היום עובדים, פעם זה 10 מינוס 7, כשעבדו בסינגל פרסיז'ן, אז אנחנו מתחילים לראות צרות מהדבר הזה. אוקיי? עכשיו, זאת אומרת, המטרה שלנו, כשאנחנו מגיעים בדירוג של מטריצה, אנחנו מתחילים לקבל garbage, ואנחנו תוהים מאיפה בא, מאיפה בא זה ולזה, אז אנחנו צריכים לחזור לתמונה הזאת, למטריצה A כמטריצה שמעבירה אותי ממרחב למרחב,
ולנסות לגלות מה הם אותם וקטורים שהמטריצה A כופלת אותם במספרים מאוד מאוד קטנים. שם מקור הצרות, שם מקור ההגברה של הרעש, שם מקור הזבל, כן? ואז ברגע שגילינו את זה, אנחנו יכולים לשאול את עצמנו איך אנחנו משתלטים על זה. אין שיטה אוניברסלית לעשות את זה, אנחנו בכל מקרה צריכים לעשות את זה לפי המקרה לגופו. הערה אחרונה, מה שחשוב זה לא היחס בין אפסילון לאחד, אם תרצו, כן? מה שחשוב זה היחס בין אפסילון למספרים האחרים, זאת אומרת, אם A כפול, אני יודע מה, 0, 1, 0, נותן לי 10 בשישית, 0, 1, 1, אז יש לי בעיה גם אם אפסילון שווה ל-1, כן? מה שמעניין אותי זה בעצם היחס, בין המספר הכי קטן שאני מקבל בווקטורים העצמיים של A, ובין המספר הכי גדול. היחס בין המספר הכי קטן למספר הכי גדול, זה נקרא condition של המטריצה, ומטריצות שבהם היחס הזה הוא גדול מאוד, כמו 1 ל-10 במינוס 10 או משהו כזה, נקראות מטריצות שהן ill condition. אוקיי? זאת אומרת, השאלה היא בעצם כמה שונה הוקטור A מותח כל אחד מהווקטורים העצמיים האלה. אם הוא מותח את כולם או מקבץ את כולם פחות או יותר במידה שווה, אהלן וסהלן. אם יש כאלה שהוא מותח או מקבץ אותם במיליון וכאלה שהוא מותח או מקבץ אותם במיליונית, אז אנחנו בצרות והמטריצה שלנו היא ill condition. אז אם היחס הוא גדול מאוד או קטן מאוד, אז כאילו זה אז נחשב איל קונדישן? בדיוק. כי זה אומר שיש, התגובת שרשרת הזאת גורמת לך לפצות על הדברים בעוד ועוד בעיה. אוקיי, עד כאן ההקדמה לנושא של היום. עכשיו אני אסתכל בצ'אט לראות, אני רואה שיש פה הרבה זה, אבל יכול להיות שזה סתם קשקושים. אני לא מבין, אבל למה עדיין זה בעייתי שאני צריך להכפיל במספרים גדולים. כאילו, המחשב ידע לעשות. כל פעם שאתה צריך להכפיל במספרים, במספר גדול, אתה בעצם, שוב, זה, אולי עשיתי פה טעות, אולי הייתי צריך להסביר את זה בהרצאה הראשונה, אבל משום מה זה הלך לי טוב עם ההרצאה הרביעית, אז הברגתי את זה שם. כל פעם שאתה צריך, המחשב שומר מספרים בצורה של נקודת צפה. מספרים שהם לא, אם לא הכרזת למספר בתור מספר שלם, המחשב שומר אותו בתור 0 נקודה טק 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 טק, זה בבינארי לא משנה, כן? אבל תחשוב, 0.33333, זה שליש. והוא לא שומר את כל ה-333 עד אינסוף, הוא שומר את ה-333, נגיד 10 ספרות אחרי הנקודה, אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שכשהכנסת מספר גנרי למחשב, מספר גנרי הייצוג שלו, העשרוני הוא לא סופי, כן, אז אתה כותם את הזנב של הייצוג העשרוני שלו. למען האמת, אתה כותם את הזנב של הייצוג הבינארי שלו, אבל בוא נשים את זה בצד. וזה גורם לטעויות. זה גורם לטעויות. זה גורם לזה שכל פעם שאתה מכפיל מספר, מחלק מספר, אתה מקבל איזו טעות קטנה בזנב. עכשיו, כל זמן שאתה מכפיל מספרים הגיוניים ומספרים הגיוניים, הכל טוב ויפה. פתאום אתה מכפיל משהו ב-10 בעשירית, אז לקחת את הזנב הזה והפכת אותו להיות אחד, ועכשיו הוא משפיע הלאה וזה יוצר בלגן. הבנתי, תודה. אוקיי. טוב, אני לא ברור לי, הצ'אט מיועד אליי או מיועד לתקשורת ביניכם? אני... אולי את נקודות טובה להבין. אני לא מצליח... לך, ואפשר להחליט ש... זה בעיקרון ויכוח לא לעשות גדול. מה? זה ויכוח פילוסופי גדול, אז... הצ'אט פחות או יותר זה... למי שייך הצ'אט. הבנתי. טוב, בסדר, אז לא נכניס את ראשינו בין ערים גבוהים. אוקיי, אז עד כאן הקדמה. אפשר לשאול שאלה רגע? כן. עוד מה שראית מקודם, למה לא יכולנו רק לפרוס נקודות שהן במרחב Z-Y? תסתכל, החלתי את A בשלושה וקטורים. את הוקטור בכיוון Z הוא לוקח ל-0, את הוקטור בכיוון y הוא לוקח למרחב yz, ואת הוקטור בכיוון x הוא לוקח למרחב z. כל וקטור הוא צירוף, כל וקטור x הוא צירוף לינארי של זה ועוד זה ועוד זה, ואתה מוזמן לשכנע את עצמך ששום צירוף לינארי כזה לא יגיע לכיוון x. לא יהיה לו רכיב בכיוון x.
כל הצירופים הליניאריים האלה, אחרי ש-A יחרסם אותם ויפלוט אותם, יירק אותם בחזרה לתוך מרחב B, הם יהיו רק במישור Z, Y. אוקיי, תודה. אוקיי, גוד. אז סליחה, יש פה כל מיני דברים שאני צריך להתעלם מהם. אוף. רגע, אני צריך איך אני משתלט על זה? אוף. שנייה. כמו שאמרתי לכם, אני שנה שעברה הייתי בשבתון, אז הזומאות שלי היא לא באמת טובה. לאט לאט אני אלמד. Next. אוקיי. עכשיו מגיע הנושא העיקרי שעומד על סדר יומנו היום, והוא Singular Value Decomposition. המכונה SVD. כן? אוקיי. אז שוב, מה נותן לנו, לפני שאני מציג את הסינגולר ואלה דקומפוזישן, אגב, אני לא אראה לכם את האלגוריתם שעושה את זה, אני רק אראה לכם מה הוא עושה. לפני שאני מציג את הסינגולר ואלה דקומפוזישן, מה המטרות שלנו? המטרות שלנו בשלב הזה הן בעיקר דיאגנוסטיות. זאת אומרת, אנחנו רוצים בעזרת הסינגולר ואליו דקומפוזישן, לקחנו מטריצה, פתרנו בעיה ליניארית, קיבלנו זבל משום מה, או שיש לנו חשש שקיבלנו זבל, או שאנחנו, כן, שזה עוד יותר גרוע, אנחנו לא יודעים ממה שקיבלנו שווה משהו או לא. המחשב לא יודע, הוא מכפיל, מכפיל, מכפיל. אז אנחנו עושים סינגולר ואליו דקומפוזישן, וזה נותן לנו א' דיאגנוזה של הבעיה, ולפעמים גם עוזר לנו לפתור את הבעיה בצורה מסוימת. שוב, אין פתרון לבעיה של המטריצה היא סינגולרית, אין פתרון. זה לא שנלטף אותה והיא תפסיק להיות סינגולרית. אבל אפשר לעשות דברים, מיד אני אסביר מה. אוקיי. שאלה. כן. מה זה מטריצה סינגולרית? בדיוק כמו שהגדרתי עכשיו, מטריצה שיש וקטור שהיא שולחת אותו לאפס. אוקיי. אבל יש לזה מיליון הגדרות, את יודעת, למה שלימדו אתכם בקורס באלגברה ליניארית, שיש תלות ליניארית בין שורות, תלות ליניארית בין עמודות, ערך עצמי אפס, וקטור עצמי אפס לא טריוויאלי, מה שאני אמרתי עכשיו זה וקטור עצמי אפס לא טריוויאלי. אוקיי, תודה. אוקיי? יפה. אז מה זה סינגולר ואלו דקומפוזישן? הרעיון הוא כזה, ניתן לקחת כל מטריצה, A, אני עכשיו מדבר על מטריצות ריבועיות, אבל למען האמת זה עובד גם בשביל מטריצות לא ריבועיות, מלבניות, אני פשוט בפיזיקה לא כל כך פוגשים אותם, אז אני מעדיף לדבר על מטריצות ריבועיות. כל מטריצה A ניתנת להיכתב בצורה של U, עכשיו אני מקווה שאתם יכולים להפריד בין U ל-V, אם לא אני אתחיל לעשות לזה צ'ופצ'יק כזה, תגידו לי אתם. עדיף שתעשה צ'ופצ'יק. אוקיי, U, נהיה קצת יותר מכוער, מילא, U כפול W כפול הטרנספוז של V, כן? מה, בינתיים לא אמרתי כלום, כן? אמרתי שכל מטריצה אפשר לכתוב כמכפלה של שלוש מטריצות, אבל המטריצות U, W ו-V יש להם תכונות חביבות. מה הם התכונות החביבות שלהם? התכונות החביבות שלהם זה ככה, הטרנספוז של U כפול U הוא שווה למטריצת היחידה, כלומר U היא מטריצה אורתוגונלית, בעצם מטריצת סיבוב לחובבי הז'אנר, וגם V היא כזאת. כן, אתם מכירים את הסימון הזה למטריצת היחידה, זה לא חדש. אוקיי? ו... המטריצה W היא מטריצה אלכסונית שאיברי האלכסון שלה גדולים או שווים לאפס. זאת אומרת, המטריצה W נראית ככה, אומגה 1, אומגה 2, אומגה 3, אומגה 4, כל היתר 0, 0, 0, 0.
מטריצה אלכסונית, אמרתי תלת אלכסונית, בטלו את זה, אלכסונית, רק האלכסון של הקיים, וכל עברי האלכסון הם חיובים, או אפס. כן? זה נקרא פירוק לסינגולר ואלו דב קומפוזישן, והפירוק הזה קיים לכל מטריצה, והמחשב בשמחה רבה יעשה לכם את זה אם רק תבקשו ממנו. יפה. אוקיי? Okay? עד כאן שלב א', ועכשיו, אוקיי, בואו נראה מה התועלת שתצא לנו מזה. אז א', האם אתם זוכרים את המטריצה שהצגנו בהרצאה הקודמת והשתמשנו בה? זוכרים את המטריצה הזאת? זוכרים. זוכרים, רודפת אחריכם בחלומות בסיוטים, כן? בגלל השבע. מה? בגלל השבע היא רודפת אחרינו. יפה. אז מה שעשיתי, באתי למחשב ואמרתי לו, אנא, תעשה לי למטריצה הזאת singular value decomposition. ירדתי על הברכיים, התחננתי, והנה התוצאה. איפה זה? הנה. הדבר הזה. ועכשיו הוא לא יסכים לעשות לי paste כמובן, נכון? נהדר. מה עושים? ללחץ ארוך על כאילו על האייפד תלחץ ארוך, ואז זה עושה לך אפשרות לעשות פייסט. יש שם שבע, רק אין שם שני שמונים. לא, יש שם שני שמונה. ראיתי שבע. מה זה? יש פה שבע. לא, זה אחד אחר. חכה, זה הדוגמה הבאה. לחיצה ארוכה, לא קורה כלום. טוב. נעבוד בשיטת הגרירה. להזזל. אוקיי. טוב. טוב, אז אני אקטן את זה. לא, אני רוצה את זה. הפעם. מזל טוב. אוקיי. אז מה שעשיתי, לקחתי את המטריצה הזאת, הכנסתי אותה למחשב החביב, ואמרתי לו, אנא, תן לי singular value decomposition. אומר המחשב, אם אני לוקח את המטריצה הזאת, אני יכול לכתוב אותה בצורת U כפול W כפול V transpose, הנה אתם רואים, זה U, זה V, צריך לקחת את הטרנספוז שלו, כן? וזה W. אוקיי? עכשיו, עברי W מכונים singular values. וכפי שתראו בהמשך, בקרוב, אני אראה לכם שאכן יש קשר בין המצב שבו ל-A יש איזשהו וקטור שהיא שולחת אותו כמעט לאפס, או וקטור אחר שהיא שולחת אותו לאינסוף, שזה אותה צרה, ובין הערך של הסינגולר ואליוז של המטריצה. אוקיי? עכשיו, ברגע שנתון לנו A מהצורה הזאת, אז בעצם די קל לנו לפתור את המשוואה AX שווה ל-B. מה אנחנו נעשה? דבר ראשון, אני הרי מעוניין למצוא את X. אז אני אכתוב, רגע, בואו נעשה את זה צעד אחר צעד אחר. אני אכתוב את A בצורה U כפול W כפול V טרנספוז כפול X, כל אלה מטריצות, שווה ל-B. עד כאן לא עשיתי כלום. ועכשיו איך אני אפתור את הבעיה? קלי קלות. אני אכתוב, אני אכפול משמאל את כל הדבר הזה ב-U,
ב-U טרנספוז, מה יקרה? כזכור, U טרנספוז כפול U זה 1, אז אם אני כופל את כל הדבר הזה ב-U טרנספוז, אני מקבל W V טרנספוז X שווה ל-U טרנספוז B. מסכימים? כפלתי משמאל את הכל ב-U טרנספוז וניצלתי את היחס הזה. עכשיו אני אמשיך. אני אכפול, במה אני אכפול עכשיו? בימין. ב-W, לא ב-W? ב-V. זה W. שימו לב, במה אני צריך לכפול בשביל להתפטר מה-W פה? W הופכי, שזה... ב-W הופכי. ב-W במינוס 1, שהאיברים שיושבים ל-W במינוס 1 על האלכסון, זה 1 חלקי אומגה 1, 1 חלקי אומגה 2, 1 חלקי אומגה 3 וכן הלאה. ואז פשוט מה שיקרה לי זה שאני אקבל V טרנספוז X שווה ל-W במינוס 1, U טרנספוז B. ולסיום? אני נוצל את זה ש-V טרנספוז V זה גם כן 1, ואני אכפול את המשוואה הזאת ב-V, ואז אני אקבל ש-X שווה ל... V, W במינוס 1, U טרנספוז כפול B. אז ככה ה-Singular Value Decomposition עוזר לי לפתור את הבעיה הליניארית. שימו לב מה עשיתי, פירקתי את המערכת, ואז בעצם אני יכול לקבל ישר את הפתרון מהנוסחה הזאת, כאשר המטריצות U, W, U טרנספוז, W ו-V, הן מתקבלות מהמטריצות V טרנספוז, U ו-W, על ידי פשוט הפיכה שלהם שהיא קלה, כדי בסך הכל לעשות להם טרנספוז. או בשביל W פשוט לחלק, לעשות אחד חלקי האיברים במקום אחד, במקום האיברים עצמם. כן, האם מובן? זה לא יכול להיות בעייתי, אבל הופכי של W, כי אמרנו שזה גדול או שווה לאפס. גדול, כי... אוח, ועכשיו אנחנו מבינים, מצוין, ועכשיו אנחנו מבינים איפה נמצא הנחש מתחת לקש. כן? איפה קבורה הבעיה? הבעיה קבורה במצב שבו, במקרה שבו אחד מעברי W, אתם רואים? הוא קטן מדי. אם נגיד האיבר הזה הוא אפס, או קרוב מאוד לאפס, זה יחייב אותי להכניס פה באחד חלקי W מספר שהוא יהיה אינסוף או קרוב מאוד לאינסוף. כן? וזה בדיוק הנקודה, כאן אנחנו רואים את הנקודה שהיא זאת שעושה לנו את הצרות. הנקודה שעושה לנו את הצרות זה אותם איברים של אותם singular values שהם קטנים מדי, קרובים מדי לאפס או להפך גדולים מדי, כן? תזכרו שוב, מה שמעניין אותנו זה לא ש... הסינגולר וליו, הערכו המוחלט של הסינגולר וליו, אלא היחס נגיד בין הסינגולר וליו הכי גדול ובין הסינגולר וליו הכי קטן. כשהיחס הזה עובר את גבול הטעם הטוב, אנחנו מקבלים מטריצה שהיא איל קונדישן. אוקיי. מה עשיתי? עכשיו, אז עכשיו אנחנו יכולים לקבל תמונה הרבה יותר טובה של התוצאות שיוצאות לנו מ-Singular Value Decomposition. תזכרו שאנחנו אומרים שאם, מה זה AX ששווה ל-B, אמרנו שזה שווה ל-U, כפול W כפול V טרנספוז, U אמרתם לי לעשות עם צ'וקצ'יק, אז אני עושה, כפול נגיד ש-X היא מטריצה וקטור תלת ממדי, X1, X2, X3. אז איך זה ייראה? זה ייראה בצורה הבאה, מטריצה 3 על 3 U, לא משנה, עכשיו באה מטריצה שהיא W1, אומגה 1, אומגה 2, אומגה 3, ועכשיו באה מטריצה V טרנספוז, שיש לה שלוש שורות, כן? לא חשוב לי מהם, ו...
x1, x2, x3. האם אתם מבינים מהו הוקטור, נגיד ש-a היא סינגולרית, נגיד שאומגה 3 הולך ל-0, אומגה 3 מאוד מאוד קטן, מהו הוקטור במרחב x שהמטריצה תשלח אותו ל-0? פשוט צירוף לינארי שגורם לזה להיות 0, ל-v להיות 0, 1, 0, 0, 1. כן, אז ברור שהשורה הזאת, כן, השורה הזאת של המטריצה v טרנספוז, השורה התחתונה ביותר, היא השורה, היא הוקטור במרחב x, ש-a תשלח אותו ל-0. האם אתם רואים את זה? לא, אתה יכול להסביר שום? המטריצה A שפועלת על מרחב X נותנת לי את הדבר הזה. כן? שכח שנייה מי הוא. יש לי פה שלושה מספרים, אומגה 1, אומגה 2, אומגה 3, שלושת אברי האלכסון של A, ויש לי פה מטריצה V טרנספוז, שאני מתייחס אליה בתור שלוש שורות. זה מטריצה 3 על 3, אז יש לה 3 שורות. עכשיו, השורה התחתונה של המטריצה V-Transpose, זה שורה שאם אני כופל אותה בזה, שנכפלת ב-W3. זאת אומרת שאם אומגה 3, סליחה, אני קורא לזה לפעמים אומגה, לפעמים W, אם אומגה 3 הולכת ל-0, זה אומר שהשורה התחתונה הזאת הולכת ל-0. כן? לכן השורה התחתונה הזאת היא הוקטור במרחב X שהמטריצה A שולחת אותו לאפס. כלומר, היא מתאימה כן? למה שקראנו קודם 0.01 או משהו כזה, כן? היא מתאימה לוקטור במרחב X שהמטריצה A שולחת אותו לאפס. זה כבר פרט חשוב של אינפורמציה. לא הבנתי, ה-VT הזה הוא חלק מ-A, זה מה ששולח, לא מה שנשלח. מה שנשלח זה ה-X1, X2, X3, לא? כן, אבל לא משנה מה יהיו X1, X2, X3, נכון? תכתוב פה מה שאתה רוצה. המטריצה, הוקטור הזה, כפול אותו בדבר הזה, כפול אומגה 3 זה 0. זאת אומרת, הוקטור הזה הוא הדבר שהמטריצה A שולחת ל-0. אוקיי? אוקיי, אני אנסה להסביר את זה יותר טוב, אולי לא הסברתי את זה מספיק טוב. בוא תראה. תסתכל על המטריצה V-Transpose, כן? נקרא לווקטור הזה 1, לווקטור הזה 2 ולווקטור הזה 3. אתה מסכים איתי? זה V-Transpose. זה המטריצה הזאת. עכשיו, בוא נאכיל אותה בווקטור 1, 0, 0. כן? אז אם אני מאכיל אותה בווקטור 1, 0, 0, התוצאה של זה, זה מטריצה אחרת, שהנקודה הזאת, השמאלית תחתון שלה, זה הדבר הזה כפול 1. מסכים? ופה יש לי 0. וקטור, אתה רוצה להיות וקטור? מה? לא, אני מסתכל רק על תסתכל רק על השורה התחתונה. אם אני כופל את המטריצה VT ב-0, ב-1, 1, 1, 0, 0, פה יישב V3, 1, VT, 3, 1, כפול 1, 0 ו-0. האם אתה מסכים איתי? סתם כפל מטריצות. כפל של מטריצה ווקטור. כן? זה לא אמור להיות וקטור? אמור לצאת עם עמודה אחת, לא הבנתי איך זה. כן, אמור לצאת וקטור. אני כופל את המטריצה הזאת, נגיד שאני מכניס במקום הוקטור X, אני מכניס 1, 0, 0. אם אתה מכפיל, אם פה יש 3 שורות ויש פה עמודה אחת, צריך לצאת משהו עם 3 שורות ועמודה אחת, לא עם 3 עמודות, לא? לא הבנתי. אני רק מסתכל על השורה התחתונה של מה שיוצא. פה יש משהו, פה יש משהו, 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 משהו.
לא, אנחנו אומרים שזה מכפלה של וקטור עם מטריצה אמורה לתת וקטור. אחת ממדים, זה כאילו 3 של 3 כפול 3 של 1. סליחה, וואי. קמתי הבוקר, סורי. אוקיי. מסכימים? עכשיו כן. כן. אוקיי? עכשיו, באותה מידה, אם אני אכתוב פה 0, 1, 0, מה אני אקבל? כאילו, סליחה. פה קיבלתי משהו, משהו, V3, 1. מה אני אקבל עכשיו? בזה התחתון? משהו, V3, 2. משהו, משהו, V3, 2. מסכימים? ואם אני אכפול את זה ב-0, 0, 1, אני אקבל משהו, משהו, V, 3, 3. אוקיי? אז זה אומר שהמטריצה V טרנספוז, זה V טרנספוז, זה לא V, המטריצה V טרנספוז שולחת האיבר התחתון שיש פה, כן? אז מהי התוצאה הכוללת? אם אני אקח אלפא 0, 1, 0, 0, ועוד בטא 0, 1, 0, ועוד גמא 0, 0, 1, כן? ואני אפיל עליהם את V טרנספוז, אז מה שאני אקבל כפול, כן, הוקטור הזה נקרא לו Y, אז מה שאני אקבל זה משהו משהו, בשורה התחתונה אני אקבל אלפא V3, 1, ועוד בטא V3, 2, ועוד גמא V3, 3. כן? זה הוקטור שאני אקבל. כן? עכשיו, הוקטור הזה, זה הוקטור, זאת אומרת, אז זה ייתן, הדבר הזה ייתן לי את הוקטור הזה, כן? המכפלה הזאת. ועכשיו אני כופל אותה במטריצה W, ובגלל שאומגה 3 שווה ל-0, כל האיבר הזה ייעלם לי מהחשבון. הוא לא ממשיך הלאה. כן, זה לא V1-3? מה? זה לא V1-3 ו-V2-3. מה? תראו, זה נראה לי בסדר, כי 3 זה מדבר על השורות, זה נראה לי בסדר. 3 זה השורה, כן? זה 1, 1, 1, 2, 1, 3, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 3. כן, אבל יש לנו טרנספוז. 3, 3. לא, זה עברי אבי טרנספוז, סליחה. אוקיי. אני כל פעם שובח, אוקיי? זאת אומרת, הוקטור V3, 1, V טרנספוז, 3, 1, 3, 2, 3, 3, זה בדיוק הוקטור שהמטריצה שלנו לוקחת אותו לאפס. כן, זה הוקטור, הוקטור הזה, זה מתאים למה שהיה בדוגמה הקודמת שלי, 0, 0, 1. אוקיי? זה הוקטור שהמטריצה לוקחת אותו לאפס. עכשיו, זה מבחינת מה, אם אני רוצה לזהות את הרנק, אם אני רוצה לזהות, אם יש לי אומגות שהן מאוד מאוד קטנות, כמו קרובות לאפס, אז הוקטורים שמתאימים להם ב-V טרנספוז, אלה הוקטורים שהמטריצה שולחת אותם כמעט לאפס. בהתאמה, אנחנו יודעים שהמשוואה הזאת, כן, אם אני אומר ש-B שווה ל-AX, אז זה גורר גם ש-X שווה ל-A במינוס 1 B, סליחה, B, שאת זה אנחנו גם יודעים לכתוב, זה שווה ל-V כפול W במינוס 1, כפול U טרנספוז, כפול B1, B2, B3. ושוב, הדבר הזה אפשר לכתוב אותו בצורת V, שעכשיו הוא לא מעניין אותי. W במינוס 1 זה 1 חלקי W אומגה 1, 1 חלקי אומגה 2 ו-1 חלקי אומגה 3. ופה יש לי עוד פעם שלוש שורות, הפעם של U טרנספוז, ו-B1, B2, B3. אז עכשיו, השורות של U טרנספוז, נגיד עכשיו
שאומגה הוא מספר מאוד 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 קטן, אומגה 3, זאת אומרת שאחד חלקי אומגה 3 הוא מה? גדול. עצום. הוא עצום. זאת אומרת שהוקטור הזה הפעם, כן? הוקטור הזה הוא אותו אזור במרחב, הוא אותו וקטור, סליחה, הוא עצום. כן? זאת אומרת שהוקטור הזה מתאים לאזור במרחב B שהמטריצה לא מצליחה להגיע אליו. כן? אם אתם זוכרים, קודם במרחב B, הכיוון שהמטריצה לא הצליחה להגיע אליו היה כיוון X. כן? הכיוון Z היה הכיוון שהלך לאפס, אז כיוון Z במקרה הזה יתאים לווקטור השלישי של V טרנספוז, ולעומת זאת כיוון X, הכיוון שהמטריצה לא מצליחה להגיע אליו, או שהיא מצליחה להגיע אליו רק אם היא כופלת במספרים עצומים, יתאים לווקטור שמתאים לאומגה שהולך לאפס, של U טרנספוז אותה. לא של V-טרנספוז, של U-טרנספוז. כן? והדוגמה לזה, זה הדוגמה הזאת. כן? עכשיו, מה זה הדוגמה הזאת? הדוגמה הזאת זה הדוגמה שלא טיפלתי בפעם הקודמת, למרות שהיא נחמדה, זה המטריצה, כן? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. למרבית הצער, המטריצה היפה הזאת היא סינגולרית. האמת שלא הצלחתי לראות בעין שהיא סינגולרית, פשוט גיליתי בדרך הקשה. ניסיתי לדרג אותה וגיליתי שיש לה פסים על האלכסון. אבל כשאני מבקש לעשות לה singular value decomposition, זה מה שאני מקבל. זאת אומרת, הנה המטריצה, הנה U, הנה V והנה W. ועכשיו אתם רואים שיש W ששווה ל-0. כן? ה-W 3-3 שווה ל-0. תמיד... המתמטיקה לפחות, לדעתי, כל התוכנות שמות את ה-W הקטנים בפינה, בצד השמאלי תחתון של המטריצה. אז המטריצה הזאת היא לא סתם מטריצה ill-conditioned, היא מטריצה סינגולרית אמיתית, כן? ואם אני שואל את עצמי, מהו הוקטור שהמטריצה הזאת שולחת לאפס, אם אני אכפול את המטריצה הזאת בוקטור, מהו הוקטור שהיא תשלח אותו לאפס, הוקטור ב-X, מה מקביל לוקטור הזה, כן? התשובה היא, כמו שאמרנו, שזה השורה התחתונה של V-טרנספוז, זאת אומרת שאם נותנים לי את V, אז מה זה? זה העמודה הימנית. זאת אומרת, העמודה הזאת, זה הוקטור שהמטריצה הזאת שולחת אותו לאפס, אם אני שם אותו ב-X. ולעומת זאת, אם אני שואל את עצמי, מהו האזור ב-B שאי אפשר להיכנס אליו, מהו הכיוון ב-B שהמטריצה לא יכולה להיכנס אליו, אז הפעם זה יהיה השורה התחתונה של המטריצה U-טרנספוז, ואם אני חוזר ל-U, זה יהיה הוקטור הזה. שבמקרה הם יוצאים פה אותו דבר, אני לא יודע למה. אוקיי? אז... כן. אז עכשיו הנקודה היא ש... אוקיי, יפה. אז עכשיו כמו שאמרנו, אם אני רוצה לפתור, עכשיו בואו נחזור לשאלת פתרון המטריצה. כן, עכשיו אחרי שיש לנו את ה-singular value decomposition ביד, אנחנו יודעים, אנחנו יכולים לעשות דיאגנוסטיקה. הכפלנו מטריצה, ניסינו לפתור בעיה ליניארית וקיבלנו זבל, אנחנו צריכים לחשוד שיש איזושהי נקודה סינגולרית, שיש, המטריצה היא ill-conditioned ובגלל זה קיבלנו זבל. אז כדי לבדוק את זה, אנחנו מבקשים מהמחשב לעשות ל-singular value decomposition, המחשב מוציא לנו שלוש מטריצות כאלה, ואנחנו מסתכלים על המטריצה W, ומנסים לראות האם יש לה איברים שהם או קרובים לאפס, או נגיד אפילו שיהיו רחוקים מאפס, אבל קטנים בהרבה מהאיברים האחרים. האם יש הפרשים ענקיים של סדרי גודל בין איברי W. אם יש הפרשים כאלה, אנחנו צריכים להיות מוטרדים ממטריצה שהיא ill-conditioned. עכשיו,
אם, כמו שאמרנו, אם המטריצה היא סינגולרית לגמרי, כמו במקרה הזה, אז בעצם, אם אני רוצה לפתור את הבעיה, את הבעיה A מטריצה כפול X וקטור שווה ל-B, כן? אז אין לבעיה הזאת פתרון בית ספר. זאת אומרת, אין, במקרים רבים לא יהיה לבעיה הזאת פתרון, אלא אם כן, B לא תכיל את האיבר המסוכן, כי הרי יש מקומות ב-B שהמטריצה A לא יכולה להגיע אליהם, כן? אם המטריצה היא סינגולרית לגמרי, יש מקומות ב-B שהמטריצה A לא יכולה להגיע אליהם, ולכן אני לא אקבל שום פתרון. כן? אוקיי. זאת אומרת, אם B במקרה שלנו תהיה שווה למשהו כמו 0.4, אני מעתיק את הוקטור הזה על בערך, מינוס 0.8, 0.4, כן? פלוס... לזה פתרון? מה שלא תרצו, כן? אז לא יהיה לזה פתרון. לא יהיה פתרון לבעיה הזאת. לעומת זאת, אם B לא מכילה את הוקטור הזה, זאת אומרת, את הפירוק של B, אם אני מפרק אותה לוקטורים עצמיים אורתוגונליים, לא מכיל את הוקטור הזה, אז יהיו אינסוף פתרונות. למה אינסוף פתרונות? כי תמיד אני אוכל לצרף לכל X שהוא פתרון, אני אוכל להגדיר Y פתרון חדש, שזה יהיה X ועוד, אם נקרא, ועוד איזשהו גמא, מספר כרצוני, כפול 0.4, מינוס 0.8 ו-0.4, עדיין זה יהיה פתרון. כן? אז יש מקרים שבהם יש לי פתרון אחד, ויש מקרים שבהם יש לי אינסוף פתרונות. אוקיי? ועכשיו השאלה, אז מה עושים? נגיד שאני אומר, יאללה, שילך להזזה לאומגה הכי קטן, כן? הוא סתם מגביר לי רעש, בוא נסתכל על הדבר הזה, אגב, אני חייב להגיד, להזכיר, שזה לא בהכרח בעיה נומרית, מדובר פה על בעיה פיזיקלית, זאת אומרת, לדוגמה, אנשים שמנתחים זרימות, כן? יש אנשים שמה שהם עושים בחיים זה לנתח בעיות של הידרודינמיקה, כן? יש נוזל, לוקחים נגיד לא יודע מה, משטח, שני משטחים, כן? שני משטחים, אחד כזה, שמונות הציור שלי יורדים לאחרונה, לוקחים שני משטחים, שמרנו השם, מה הולך פה? כן? אני לוקח משטח כזה, ואני לוקח עוד משטח כזה, מזיז אותו ביחס למשטח התחתון, ובין שני המשטחים יש לי איזשהו נוזל. כן? משהו כזה. לוקח משטח עליון, משטח תחתון, הם זזים אחד ביחס לשני, ובין שניהם יש לי איזשהו נוזל. בעיה קלאסית בהידרודינמיקה. כן? עכשיו, האם אתם יודעים מה... למדתם הידרודינמיקה? ממש לא. מה? ממש לא. חוץ משוואת אוילר. נביר סטוקס, וזה לא התעסקתם? לצערנו. לא, לא. לשמחתכם, לא, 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 אל תגיד. לשמחתנו יותר. לשמחתכם, העצמם, לא התעסקתם מאוד נביר סטוקס. אפשר להקדיש שיעור לזה. מה זה? אפשר להקדיש שיעור לזה, בסדר. לא, לא, אני לא אכנס לזה. אפשר לפתור אותם איזה כמה דקות, ואז נמשיך. מה זה? אפשר להקדיש כמה דקות לפתור אותם רגע. כמה, נקדיש 20 דקות. צביה, עשה לנו על זה סמינר. שתם, אין מספיק מקום בקצוות. כן. אז בואו אני, כן, אני אספר לכם ש... נגיד, בואו נסתכל על מקרה יותר פשוט. יש לי כדור, כן, וסביבו נוזל. כדור או באוויר, אתם זורקים כדור, עליתם למגדל פיזה ואתם זורקים כדור, כן? האמת שזה הזדמנות למכור לכם את זה. לא למדתם אצלי מכניקה, נכון? מצוין. האם שאלתי אתכם אי פעם למה עננים לא נופלים מהשמיים? לא. האם חשבתם אי פעם על השאלה, למה עננים לא נופלים מהשמיים? שאלה טובה. מה? שאלה טובה. נו. זה עילוי, לא?
כאילו הם פחות צפופים. מה מחזיק אותם בשמיים? למה הם לא מוצאים לנו על הראש? כוח חילוי. מה פירוש? שהם פחות צפופים ממה שמתחתיהם. נו, עכשיו בוא, יפה. בוא נחשוב שנינו ביחד. ממה עשוי ענן? מידי מים. מטיפות מים ומאוויר. אוקיי. טיפות מים מיקרוסקופיות ואוויר. משקלם של טיפות המים המיקרוסקופיות גדול ממשקלו של האוויר. משקלו של האוויר שווה למשקלו של האוויר. לכן, מטר מעוקב ענן שוקל יותר ממטר מעוקב אוויר. אז למה הוא לא נופל? התפלגות בולצמן, לא? באמת יורד גשם. התפלגות בולצמן. זה... אתה צריך להיות... מה? התפלגות בולצמן, אתה אומר. נו, תסבירו לו... תסבירו לו למה הוא לא צודק. התפלגות בולצמן זה לגבי האוויר עצמו, למה יש אוויר למטה ולמה... לגבי האוויר עצמו אתה צודק, זה התפלגות בולצמן. נו, ומה ההבדל בין האוויר עצמו ובין העננים? בעננים יש מים. חוץ מזה? דונים? מה זה? טעונים חשמלית? לא. הנקודה החשובה היא שאם אתה מסתכל, מה אומרת התפלגות בולצמן? התפלגות בולצמן זה הסיכוי להיות בגובה H, הוא הולך כמו E במינוס בטא H. כן? MGH, אם אתה רוצה. MGH חלקי KBT, אם אנחנו רוצים להיות יותר מדויקים. כן? זאת אומרת, אם אני מסתכל על צפיפות האוויר, הוא הכי צפוף ליד פני כדור הארץ, והצפיפות הולכת ויורדת אקספוננציאלית, ככה שהרוחב הזה הוא בערך 10 קילומטר נגיד. כן? אבל האוויר הולך ונהיה דליל ככל שאני עולה, הוא הכי צפוף על פני, ליד, סמוך לפני כדור הארץ, והולך ונהיה דליל. העננים לא עושים את זה. כן? העננים, הצפיפות העננים, אם תרצו, כן? צפיפות העננים היא כזאת. בגובה 10 קילומטר יש ענן. כן? זה לא התפלגות בולצמן, בשום פנים ואופן לא. כן? אז שאלה פשוטה, למה אם אתם זורקים אבן מהחלון היא נופלת, ואם אתם זורקים ענן מהשמיים הוא לא נופל? תשובה? דרג פורס. כן? מה התשובה? התשובה היא שענן נופל אבל הוא נופל לאט. אוקיי? למה הענן נופל לאט? אם תסתכלו על מה לימדו אתכם, כן? אתם לימדו אתכם ש-M A שווה ל-MGH. סליחה, ל-MG. מסכימים? בסדר? ולכן כל גוף שעוזבים אותו נופל בתאוצת הנפילה החופשית G. כן? אתם מסכימים לטענה הזאת? כן. באמת? הפרחת פעם בועות סבון? אבל יש התנגדות אוויר, כאילו. או, מצוין. יש התנגדות של האוויר. התנגדות של האוויר נותנת כוח שתלוי במהירות. כן? כוח חיכוך, אבל לא חיכוך מגע, כמו שאתם מכירים אותו, אלא כוח שתלוי במהירות. וחוק סטוקס אומר... שהכוח הזה הוא 6 פאי כפול אתא, שזה מקדם הצמיגות של האוויר, או whatever, כפול R, כפול עוד משהו ששכחתי. 6 פאי אתא, R זה הרדיוס של הטיפה, של הכדור. מהירות, לא? כפול V, כן, ברור, בדיוק. אוקיי? אז עכשיו, זה אומר... מה שקורה זה שכשתכניסו, הטיפות בענן הן מסדר גודל של בערך מיקרון. זאת אומרת, ה-R שלהם, טיפות המים שבענן, הם בערך ברדיוס של 10 במינוס 5 מטר, משהו כזה. סדר גודל. אם תכניסו את הדבר הזה לפה, אז מה יקרה בעצם? כשיש לי תאוצה, כוח והתנגדות שתלויה בכוח, מה שיקרה זה שבהתחלה המהירות תגדל, עד שהיא תגיע למצב שבו האיבר הראשון שווה לאיבר השני, ואז המהירות תתאפס. קולטים? כן? אז יש מה שנקרא מהירות טרמינלית, זה המהירות
הטיפה או הכדור מגיע לאחרי הרבה זמן, והמהירות הזאת היא ככה שהיא שווה ל-MG לחלק ל-6 פאי את ה-R. כן? אגב, המסה של הטיפה הולכת כמו הנפח שלה, כמו הרדיוס בה, בחזקת כמה? ריבוע? לא, שלישית, לא דו-ממדי. אז מה שאני מקבל פה זה נגיד 4/30 פאי, 4/30, שזה נפח הטיפה, כפול רו, שזה צפיפות המים, כפול ג'י, לחלק ל-6 פאי את ה-R, ואז אתם רואים שהדבר הזה הולך כמו 4 ריבוע. כן? המהירות הטרמינלית, המהירות שהטיפה יורדת בה, היא הולכת כמו הרדיוס בריבוע. לכן כשהרדיוס מאוד מאוד קטן, כמו הטיפות בענן, המהירות של הטרמינלית של הטיפה היא בערך 10 מטר ליום. אז העננים נופלים, אבל הם נופלים נורא לאט. ואז אתם יודעים, יכולות לבוא רוחות חמות שעולות מהאדמה ולזרוק אותם למעלה. אתם אפילו לא 10 מטר ליום הזה, הוא לא מורגש ביחס לכוחות האחרים שפועלים על הענן. אבל מה שקורה כשהטיפות גדלות, כשהטיפות בתוך הענן מתאחדות, אז הרדיוס שלהם גדל, הרדיוס שלהם במקום 10 מינוס 5, הוא נהיה משהו כמו 10 במינוס 1, כן, משהו כמו בסדר גודל של, לא סנטימטר, אבל חצי סנטימטר, משהו כזה, אז הן נופלות, ואז הן נופלות, ואז יורד גשם, וזה קוראים שהגשם יורד, כן? סתם קצת פיזיקה מהצד, כן? עכשיו, אבל, אז מה אמרתי לכם עכשיו? אמרתי לכם שכוח החיכוך פרופורציוני למהירות. אני בטוח שדיברו איתכם על זה בקורס מכניקה, כן? אסף פייר הזכיר כוח דרג. כן, אבל שימו לב, זה הנקודה. הדרג פורס, כן? כוח חיכוך פרופורציוני למהירות. אגב, אם יש לי רק כוח חיכוך פרופורציוני למהירות, כן? ונגיד, אני נוסע באוטו, כן? ועכשיו אני עוזב את הגז. עזבתי את הגז, מעכשיו המשוואה שלי mxd' שווה לכוח, והכוח היחיד שיפעל עליי יהיה נאמר מינוס b כפול x'. כן? נגיד שיש עליי כוח חיכוך שתלוי במהירות, והוא הכוח היחיד שפועל עליי, אז מה שאני יכול לכתוב, אני יכול לכתוב עם ככה שmv' שווה למינוס bv, והפתרון הוא כמובן V שווה ל-V0E במינוס B חלקי M כפול T. זאת אומרת, המהירות שלי יורדת אקספוננציאלית עם הזמן. כן? אני נוסע באוטו, אני עוזב את הגז, מרגע זה פועל עליי אך ורק כוח החיכוך עם האוויר, כוח החיכוך עם הכביש זניח, כי אני נוסע על גלגלים, ואני מקבל ירידה אקספוננציאלית של המהירות. אם תנסו פעם, אולי מן הסתם כל אחד ניסה, אתה רואה מרחוק, מאיזה קילומטר מרחוק, אתה רואה איזה רמזור או משהו כזה, ואתה אומר, אוקיי, אז אני אעזוב את הגז עכשיו בשביל להגיע אליו במהירות אפס. תגלו לזוועת לבכם שאתם מאיטים הרבה יותר לאט מאשר לצפות, אתם לא מצליחים. אין לנו הערכה נכונה לזה. כן? אנחנו מגיעים עדיין מהר מדי לרמזור. למה? זה בגלל שהכוח חיכוך שפועל על המהירות לא הולך כמו V, אלא הולך כמו V בריבוע. כן? כוח החיכוך, במקום שזה יהיה MV דוט שווה למינוס BV, זה MV דוט שווה למינוס BV בריבוע. ועכשיו זה לא יורד אקספוננציאלית, זה יורד הרבה יותר לאט. כן? ולכן אנחנו, כן? כי אם המהירות קטנה פי 2, הכוח קטן פי 4. הכוח שבולם אותי קטן פי 4. כן? ואז המכונית בהתחלה מהייתה ככה נחמד, ואז פתאום אתם משלים לראות שהיא מפסיקה להיעט, היא ממש זה, והסיבה לזה זה התלות בריבוע. עכשיו, מה מבדיל בין מקרים שבהם התלות היא כמו V ובין מקרים שבהם התלות היא כמו V בריבוע? אוקיי? מה שמבדיל זה השאלה האם הזרימה של הנוזל, או של במקרה הזה של האוויר, לא משנה, סביב הגוף, הכדור או המכונית, האם הזרימה היא למינארית או טורבולנטית? זאת אומרת, יש מקרים כשהגוף נע לאט ביחס לנוזל, נגיד שזה האוטו שלי, אוטו כדורי, וזה האוויר,
אז האוויר עושה כזה דבר. יש שכבות כאלה נחמדות של האוויר שעוקפות את החפץ, את הכדור הזה. כן? והדבר הזה נקרא זרימה למינארית. במקרה הזה חוק סטוקס נכון, והכוח הולך כמו מינוס המהירות. אבל אם הנינה יותר מהר, זה תלוי בכל מיני דברים, ברדיוס של הכדור, בכל מיני, באופן כללי בדבר שנקרא מספרי ריינולדס, אז אני מקבל כזה דבר. האוויר נמצא פה. כן? מתפתחות המון מערבולות סביב הזה, זה נקרא זרימה, אם הזרימה הזאת נקראת למינארית, הזרימה הזאת נקראת טורבולנטית. ואז כשמתפתחות כל המערבולות האלה, אז הכוח הולך כמו המהירות בריבוע, ולא כמו המהירות. המעבר מפה לפה תלוי באיזה פרמטרים הידרודינמיים. אוקיי, סתם נסחפתי. את כל הסיפור הזה סיפרתי לכם, בשביל להגיד, עכשיו, מה עושים אנשים שפיזיקאים רציניים שפותרים בעיות מהסוג הזה? אז לפיזיקאים רציניים שפותרים מהבעיות מהסוג הזה יש כלל מאוד גדול וברור. הכלל אומר שאף אחד לא יודע מה קורה פה. כן? לפתור מערכת עם זרימה טורבולנטית זה דבר, פרס נובל עומד ומצפה, לא למי שיגיד דברים הרבה יותר פשוטים על העניין הזה. כן? יש כמה שאלות פשוטות שאנשים לא מבינים, פתרונות מלאים לא בא בחשבון בכלל, כן? הזרימה הטורבולנטית זה בכלל לא דבר שאנשים, אבל לפתור זרימה למינארית זה די קל. אז מה אנשים עושים? אנשים פותרים את הזרימה למינארית, תמיד במהירויות נמוכות זה נכון, ואז בודקים האם הזרימה למינארית היא יציבה. מה פירוש יציבה? האם הפרעות קטנות יגרמו לזרימה, יגדלו או יקטנו? אם ההפרעות הקטנות יקטנו, אני אומר, טוב, זה יציב. אם ההפרעות הקטנות יגדלו, אני אומר, זה בטח טורבולנט. כן? ככה אנשים מסתכלים על זה. את אנשים לוקחים את הזרימה הלמינארית, כותבים איזושהי מטריצת יציבות, סביב, עושים ליניאריזציה סביב הזרימה הלמינארית, כותבים איזושהי מטריצת יציבות A, ומקווים שכל הערכים העצמיים שלה הם שליליים. שזה אומר ש... את כל הוקטורים היא רק מקטינה ומקטינה ומקטינה ומקטינה, זאת אומרת שההפרעות קטנות ילכו ויקטנו. וזה אומר שהזרימה למינארית יציבה. ברגע ש-A יש לה איזשהו ערך עצמי חיובי, זאת אומרת יש וקטורים שהיא מותחת אותם, אז אומרים יאללה, הלך עלינו, זרימה טורבולנטית, נעבור לבעיה הבאה, אנחנו לא מבינים כלום. המטוסים נופלים, כן, זהו. למה זה משנה שהם חיובים ולא פשוט קטנים מאחד? אני צריך שהם יהיו, סליחה, קטנים וגדולים אחד, זה תלוי אם אתה, תלוי איך אתה מחייל את זה. אתה מסתכל על הפרעה ולא עלה. שזה יהיה מעל או מתחת לאפס, או מעל או מתחת לאחד, תלוי אם זה מיפוי דיסקרטי בזמן או רציף בזמן, כן? האם זה x dot שווה ל-ax, שאז זה צריך להיות מעל או מתחת לאפס, או xt פלוס אחד שווה ל-ax, שאז זה צריך להיות מעל או מתחת לאחד. עבוד. בכל מקרה, היו כמה זרימות כאלה, יש לזה לכל דבר כזה, נגיד, כמו הטענה הזאת, שני משטחים מלבניים גדולים שאני מנסה להחליק אותם אחד על גבי השני במיניהם נוזל, כן? לכל בעיה כזאת יש שם, קואט פלואו, קואט, תמיד על שמות של כל מיני צרפתיים שאי אפשר לבטא אותם בכל מקרה, כי גם את ה-15 אותיות האחרונות בשם שלהם לא קוראים, וזה מסובך, אבל יש לזה שמות. והיו, הרבה מהבעיות מהסוג הזה, היו מסתורים במשך הרבה שנים, כי המטריצות היו, זה היה נראה שאין להם שום, הכל טוב ויפה, כל הערכים העצמיים שלהם קטנים מאפס, והבעיה הלמינארית צריכה להיות יציבה, אבל התברר שכשעשו את הניסוי במעבדה, יצא לא עלינו טורבולנציות מפה הדודה החדשה. כן? אז זה חידה של עשרות שנים שאנשים לא ידעו למה על הנייר הדבר הזה יציב, על השולחן במעבדה זה לא יציב. עד שבאו אנשים והראו בדיוק את הנקודה הזאת, שאומנם הדבר הזה היה יציב,
אבל אלה היו מטריצות, המטריצות יציבות האלה היו מטריצות שהיה להם סינגולר וליוז מאוד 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 קטנים, שזה אומר שהפרעות פיץ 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 פונות, שממש אי אפשר לשלוט עליהן, כן? הרי אתה לא תמיד עובר איזה אוטובוס על כביש גב ומנדנד לך טיפה את השולחן, כן? זה מספיק בשביל לקבל הפרעה ענקית ולהרוס את הזרימה למעט, אוקיי? זה באמת נכון שאם תחכה זמן אינסוף בלי להפריע, בלי לגעת, בלי לעשות, בלי שזה, אז כל ההפרעות האלה יידחו, אבל אין לך זמן אינסוף, יש לך כל הזמן הפרעות קטנטנות פצפונות שבאות השד יודע מה, ממחזורי גאות ושפל של הירח או אוטובוסים על כביש גאה ואנשים מהחדר הסמוך שרבים עם המנחה שלהם ויוצאים בטריקת דלת, וכל הדברים האלה גורמים לזה שאתה אף פעם לא תצליח להיפטר מהטורבולנציות האלה. זה סתם מבחינת השימושים שלך. אוקיי, אז עכשיו, כן, עכשיו, כמו שאמרתי, אם אני חוזר לבעיה AX שווה ל-B, אוקיי? ואני יודע שיש ל-A איזשהו singular value שהוא קרוב מאוד ל-0, אז יש בעצם שני דברים, יש את ה... כן? אם נגיד שיש singular value שהוא בדיוק 0, אז יש איזשהו אזור מרחב B שאני לא יכול להגיע אליו, בלתי נגיש, ואני יכול להגיע רק ליתר האזורים ממרחב B, אבל אם אני מעוניין ב-B שהוא נמצא פה נגיד, שהוא נמצא באזור המותר, אז יהיו לי אינסוף פתרונות, כי אני תמיד יכול לצרף את אותם וקטורים שהמטריצה היא שולחת ל-0. אוקיי? עכשיו השאלה היא, מה, איזה אני אבחר ביניהם? טוב, אז נותנים לי אפשרות, כן? זאת אומרת, אומרים לי שכל וקטור Y שבנוי מאיזשהו X, שהוא פתרון של זה, ועוד גמא, מספר כרצוני, כפול איזה ABC, לא יודע מה, שהמטריצה A לוקחת את הוקטור ABC ל-0, כל דבר כזה הוא פתרון. איזה מהפתרונות האלה אני אבחר? כן? אז זו שאלה טובה, איזה שמתחשק לי, המתמטיקאי יגיד, אבל הפיזיקאי יגיד, אני רוצה את הפתרון הכי קצר. מה פירוש הפתרון הכי קצר? זה הפתרון ש... הערך מוחלט בריבוע שלו הוא מינימלי. אוקיי? מה הפתרון הכי קצר? מתברר שהפתרון הכי קצר זה הפתרון שיוצא כשלא מוסיפים שום דבר ל... כן? כשלא מוסיפים, לא מוסיפים כלום לפתרון האורגינלי שיצא לי. וזה אומר שאני רוצה לעשות את הדבר הבא, כמה שזה נשמע מוזר, אבל זה ההצעה שנותנים בעלי הנומריקה, שהפתרון יהיה x1, x2, x3 שווה לאיזשהו v כפול 1 חלקי אומגה 1, 1 חלקי אומגה 2, 1 חלקי אומגה 3, ועכשיו יש לי מטריצה u, u טרנספוז, כן? 3 שורות, ועכשיו יש לי b1, b2, b3, כן? זה הפתרון הפורמלי, כן? הפתרון הקצר ביותר מתקבל אם אני פשוט מוחק את האיבר הזה ומחליף אותו באפס. עכשיו זה יפה, שימו לב, האיבר הזה הוא אינסופי. כן? האיבר הזה הוא 1 חלקי 0 או 1 חלקי מספר מאוד מאוד קטן. מתברר שהפתרון האופטימלי הוא כאשר מוחקים את הדבר הזה ומחליפים אותו באפס. זאת אומרת, כך אינסוף, תעיף אותו, תחליף אותו באפס, וקיבלת את הפתרון הכי נחמד. כן? יתר על כן, אפילו אם B מכילה את הוקטור האסור, כן? אמרתי שפתרון למשוואה הזאת יהיה רק אם B לא מכילה את הכיוון ש-A לא מצליח לפרוס. אפילו אם B מכילה את הכיוון ש-A לא מצליח לפרוס, כן? זאת אומרת, כן? עדיין הפתרון הזה הוא הפתרון המומלץ אצל אנשי הנומריקה, כן? זאת אומרת, תאפס, את כשאחד חלקי אומגה קרוב מדי לאינסוף, תאפס אותו, כן? זה השיטה פה. הם ממליצים על הדבר הזה, והטענה היא שאחרי שעושים את זה, הוקטור AX פחות B, ערך מוחלט בריבוע, כלומר השגיאה בין AX ובין B, היא מינימלית. אפשר שאלה? כן, כן, כן.
לא מדי, איך אפשר פשוט להפוך את 1 חלקי האומגה 3 ל-0? לא מדי, מה זה? מה הבעיה? אתה עושה, אתה קורא ל... אתה מבקש מהמחשב יפה לעשות לך סינגולר ואליו דקומפוזישן. כן? המחשב מוציא לך, במקום המטריצה שהכנסת לו, הוא מוציא לך 3 מטריצות. U, V ו-W. ועכשיו אתה פשוט מוצא ב-W את כל האיברים שלא מוצאים חן בעיניך. אתה מחשב את 1 חלקי W, מוצא שם את כל האיברים שהם גדולים מדי, נגיד שהם מעל 10 בחזקת, מעל 10 בחזקת 16, שנראים לך לא לעניין, ופשוט מאפס אותם. כן? עכשיו, כמו שהסברתי לכם, מה הדבר הזה עושה? הדבר הזה מקטין לכם מאוד את הרעש במערכת, כי האיברים האלה הם איברים ענקיים, ולכן אם אתה מכניס פה, אתה עושה טעות קטנה בבים, הם מגבירים את הטעות בצורה מטורפת, הדבר הזה מקטין את הרעש במערכת, ולכן זאת הפרוצדורה המומלצת, כן? ולא לעשות דירוג גאוס ו-LU וכל הדברים האלה, כן? למה? כי בעצם כשאני עושה את זה, אני פשוט לא מתעסק עם אותו חלק של מרחב B, עם החלק הזה, שאני צריך לכפול במספרים ענקיים בשביל להגיע אליה. זה המטרה. פשוט לשים אותו בצד. כי זה רק יגביר לכם שגיאות. אוקיי? אבל, חשוב לי להגיד, להוסיף, כן? ושוב, והדבר הזה, כן? פורמלית זה נכון כמובן, כשהמטריצה היא סינגולרית, סינגולרית. שיש פה, כשמה שכתוב, כשאומגה 3 הוא 0 ולא אפסילון. אבל תכלס זה פרוצדורה מומלצת גם במקרים שאומגה 3 הוא איזשהו אפסילון קטן, נגיד כשהוא מתחיל להתקרב לבעיות הדיוק הנומרי, זאת אומרת 10 במינוס 12, צריך להתחיל לשקול להעיף את האיברים האלה החוצה. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד, זה שלמרות כל מה שאמרתי לכם, בתרגיל אתם תקבלו דוגמה שבה, כן, שוב, המטרה שלנו זה לא לתרגל אתכם ולעשות כעברים את מה שכתוב בספרי הנומריקה, אלא פשוט להשתלט על הטכניקות האלה, ובדוגמה שאתם תקבלו בתרגיל, דווקא לזרוק את האיבר הזה, זה אומנם משפר את, הוא משפר את התכונה הזאת, כן, את הקרבה של של הפתרון לפתרון האמיתי, אבל זה הורס, זה זורק את הפיזיקה, כל הפיזיקה מתחבט דווקא באיבר הזה, שזה גם כן חשוב להכיר כזה מקרה שבו הפיזיקה מתחבט באיבר המסוכן הזה. אוקיי, אז פחות או יותר סיימתי היום את מה שרציתי להגיד. משום מה, אתם יודעים, פעם אתה גומר על השנייה, פעם אתה גומר מאוחר מדי, פעם מוקדם מדי. מה? כן, זהו, אני עוד לא התרגלתי לשעון החדש. אז בואו ניתן שוב זמן לשאלות, יש איזה שאלות? כן. יש לי שאלה קטנה? כן. מה הסיבוכיות של אותו דבר, של הדבר הזה? אותו דבר, אין בשלישית. אין בשלישית? כן, אותו דבר. אפילו שאני כביכול יוצר 3 מטריצות, זה לא משנה יותר מדי? לא, לא, למיטב זיכרוני לא. זה עדיין אין בשלישית, והיתרון הגדול זה שהוא נותן לך, שוב, מבחינת, לא יודע בדיוק להגיד יותר מסובך, פחות מסובך, אבל זה, מה שטוב, זה נותן לך תמונה ברורה מאוד של מה הדברים המסוכנים פה, כן? והדברים המסוכנים קשורים עם אותם singular values שהם יוצאי דופן בצורה מטורפת מכל היתר. אם היתר עם order 1, הם הולכים לאפס, אם היתר עם order 10 בחזקת 10, הם הולכים למאית, כן? משהו כזה שיש רווח ענק, גאפ ענק ביניהם ובין ה-singular values האחרים. הבנתי, ובעצם היתרון של זה, שזה רק מוציא לך את המוקשים, ואתה יכול להוציא אותה באופן ידני. בדיוק, אין פה, זה לא שהבאתי לכם פרוצדורה נומרית שפותרת בעיות במטריצות סינגולריות. אין כזה דבר, מטריצות סינגולרית הבעיה אין פתרון. אבל הדבר הזה מאפשר לך לעבוד בצורה מושכלת. במקום שתקבל ערימת מספרים, כן? תחשוב לא על מטריצות 3 על 3, שזה אתה יכול לעשות גם ידנית, אלא על מטריצה, נגיד אפילו 100 על 100. או 500 על 500.
ועכשיו אתה מקבל שם זבל, ואין לך מושג מאיפה זה. לעומת זה, אם אתה מסתכל רק על האלכסון של מטריצת הסינגולר ואליו, זה ישר מסביר לך איפה אתה, מה אתה, מי אתה, מי נגד מי. זה נותן לך תמונה מצוינת של מה שקורה, ואחרי כן אתה צריך להתחיל לחשוב כמו פיזיקאי. מאיפה זה בא? האם הדבר הזה הוא במקרה, או שיש משהו בבעיה שלי שגורם את זה? ואם כן, אז איך אני מטפל בזה? כן, כל הדברים האלה הם צריכים לעשות. אגב, יש לטכניקה הזאת גם יישומים מחוץ לפיזיקה בכל מיני מקומות, אבל טוב, אין לי זמן לדבר על זה. סגור, תודה רבה. אוקיי, אז נסיים כאן. האמת שיוסי המליץ לגמור כמה דקות לפני הזמן, הוא אמר שזה יותר, סטודנטים יותר אוהבים את זה, משום מה הוא מקשר את זה לזום, למרות שלדעתי הסטודנטים אוהבים שההרצאה נגמרת לפני הזמן גם לא בזום. אז בינתיים אתם חייבים לחשבות, אני אגבה את זה ממכם יום אחד, אל תדאגו. עוד שאלה? כן. אפשר לסיים את השיעור, שאלה אחר כך. בסדר, אוקיי, אז אני מסיים. מודיע על סיום השיעור, כל אחד, כולם מוזמנים לצאת, יש פה עוד מישהו שרוצה לשאול, כן? אז לא הבנתי עדיין את העניין הזה, שאם יש לנו את A ופשוט הפכנו מספר בפנים, שאת 1 חלקי W הפכנו ל-0. לא הבנתי מה עשינו שם. ברגע שאתה מתכוון על הדבר הזה, מה שעשיתי כאן? אתה מסמן משהו? מה שרואים עכשיו על המסך. על זה? הפעולה הזאת? כן, על זה. מה שעשיתי עכשיו זה אומר, אני מוותר על כל ניסיון להתעסק עם אותו חלק של B, עם אותו וקטור בכיוון B, שהמטריצה A מתקשה להגיע אליה. כן? המטריצה A ממפה את X ל-B. אופס. מה קרה הפעם? חטף חום. לא יודע מה קורה לו. כן. המטריצה A ממפה את X ל-B. כן? יש אזור בכיוון B, שהמטריצה A בשביל להגיע אליו צריכה לכפול וקטורים במספרים ענקיים. במספרים שהם אורדר 1 חלקי אפסילון. כן? אני פשוט מוותר על האזור הזה. אני אומר, בסדר, עזוב אותי ממנו, לא רוצה לדבר איתו בכלל, יש לי מטריצה 500 על 500, אני מתעניין רק במרחב מממד 499 על 499, 498 על 498, שילך להזזל הדבר הזה. זה רק מכניס לי רעש וטעויות נומריות. כן, אבל שוב, אני מזהיר, לוויתור הזה עלולות להיות משמעויות פיזיקליות, תלוי באיזה מקרה. מה עושים במקרים כאלה שהוויתור הזה הורס את הפיזיקה? לא מוותרים. אין פה, תבין. אז מה כן עושים? מה? זה כמו שתשאל, מה עושים כשמגיעים לבעיה בלתי פתירה? מה עושים? מנסים, עושים תורת הפרעות, אנחנו פיזיקאים, זה פה אגרוף בסגנון תאילנדי. משנים את הבעיה לבעיה קצת שונה, מניחים, מזניחים, מוסיפים, משנים את המשוואות, עוברים למרחב אחר, מה שעושים פיזיקאים כשהם לא יודעים מה לעשות, שזה תמיד. אוקיי, הבנתי. תודה. אוקיי, טוב, אז תודה רבה. תודה לכם ולהתראות בשבוע הבא. להתראות. אפשר עוד משהו? כן. מה שכתבת, אז מה שכתבת, AX פחות B שווה מינימום, זה באמת שבמקרה שמאפסים את האיבר. כן. זה מינימום ביחס למה? ערך מוחלט בריבוע זה מינימום ביחס לכל הפתרונות האחרים, ביחס לכל הפתרונות כשלא מאפסים. זאת אומרת, שהוא בעצם הכי קרוב לפתרון האמיתי, סליחה. נחזיר את זה. כן. אם AX פחות B שווה בערך מוחלט בריבוע שווה ל-0, כן? זה אומר שפתרתי את הבעיה. AX שווה ל-B. נכון. עכשיו, כשאני עושה את האיפוס הזה, אז AX פחות B מוחלט בריבוע אמנם לא שווה ל-0, אבל הוא שווה לפחות מכל מה שיקרה לי אם אני אקח בחשבון את הכיוון האסור הזה. אם תיקח בחשבון זה להשאיר את הפתרון האמיתי, לא? לא, אז שוב, הפתרון האמיתי מכניס לי טעויות נומריות. זה גם לא בדיוק פתרון אמיתי, שוב, זה
מה שאתה אומר עכשיו זה תלוי בתנאים של הבעיה, ובאמת תסתכל, תראה את התרגיל, בתרגיל אתם תקבלו בעיה פיזיקלית שבה באמת, אם אתה זורק את זה, המצבך על הנייר נהיה יותר טוב, זאת אומרת הגודל הזה באמת נהיה יותר קטן, אך זרקת לזבל את הפיזיקה של הבעיה, אתה מקבל תוצאה לא הגיונית. זאת אומרת, מה שנכון לך לעשות כאיש אנליזה נומרית שהציגו בפניו משוואה והוא רוצה הכי להתקרב אליה, לא נכון לך לעשות כפיזיקאי שיש לו בעיה פיזיקלית על הראש והוא רוצה פתרון שיהיה make sense. אבל אני מניח שהדברים שאני אומר עכשיו נשמעים לך מילים באלמה, תעשה את התרגיל ותראה איך זה קורה מור וגידים. אוקיי, תודה. אוקיי, טוב, אז כמו שאמרתי, להתראות, תודה רבה, ותהנו.